עדיין לפניהן. באירופה, המדינות מוכות הקורונה הצליחו להקטין במעט את מספר המתים. זה נותן אופטימיות, אבל התמונה בכללותה מוסיפה להיות קודרת. מאות הלוויות באירופה מדי יום. אנשים נאבקים במחלה. אני מבקש בשם כולכם לשלוח איחולי החלמה מהירה לידידנו ראש ממשלת בריטניה בוריס ג'ונסון, שנאבק עכשיו במחלה. הסופה הפראית הזאת של פעם במאה שנים גובה קורבנות ברחבי העולם, גובה קורבנות מכל שכבות העמים, כל חלקי העמים, בלי הבחנה, והיא מזעזעת כלכלות במדינות רבות. אצלנו המצב טוב יותר, בזכות הצעדים השיטתיים שנקטנו ושאנחנו נוקטים. בפירוש יש מגמת שיפור. אבל מי שחושב שאפשר לסיים את המשבר של הקורונה בזבנג וגמרנו, מי שחושב כך טועה טעות מרה. חוכמת הדורות שלנו מלמדת שיש דרך קצרה שהיא ארוכה, ויש דרך ארוכה שהיא קצרה. כשמדובר בבריאות ובחיים שלכם, אזרחי ישראל, אסור שיהיו קיצורי דרך. ראינו מה קרה לפני חודש באירועי חג הפורים. ההידבקות בנגיף התפשטה במעגלים רחבים. אני אומר כאן בצורה הכי ברורה שיכולה להיות: פסח לא יהיה פורים. כל משפחה תסב לליל הסדר לבדה. תחגגו רק עם המשפחה המצומצמת שנמצאת עכשיו איתכם בבית. מתוך אחריות עמוקה לשלום הציבור, נחליט הערב בממשלה על הטלת סגר כללי ברחבי המדינה. ממחר ב-16:00 אחר הצהריים תישארו בערים וביישובים שלכם. התושבים בשכונות מסוימות בירושלים, שעליהם נחליט ונודיע, יישארו במרחב שיוגדר להם. הסגר הכללי יימשך עד יום שישי בשעה 7:00 בבוקר. אבל יש עוד הגבלה. ביום רביעי, לפני ליל הסדר, כל אחד ואחד נשאר בביתו משעה 18:00 עד למחרת ב-19:00. אני יודע שיש פה הכבדה גדולה, אבל פשוט אין ברירה. אנחנו נאכוף את הסגר בנחישות. אני מבקש מכם למלא אחר ההנחיות שלנו. אני מבקש מכם לעשות זאת במשמעת עצמית ובאחריות אישית. תעשו זאת למענכם, למען יקיריכם, למען השוטרים והשוטרות, למען החיילים והחיילות היקרים שלנו, שיחד עם צוותי הרפואה וצוותי מד"א עושים מלאכת קודש. מלאכים בלבן, מלאכים במדים. אני רוצה להודות גם לאומנים הרבים שמתנדבים בבתים ובמרפסות כדי לשמח את הלבבות, ואני אומר לכם, כל הכבוד לכם. עם אחד אנחנו. עכשיו, בד בבד עם ההקשחה בהנחיות, אני שמח לומר לכם, יש סימנים חיוביים באופק, אבל אני מבקש מכם באותה עת, אל תיכנסו לשאננות. אסור לנו להיכנס לשאננות. אנחנו מתקדמים בהכנות לתרחישי היציאה מן המשבר. זה יקרה רק אחרי סיום חג הפסח והמימונה, וכללים זהים יופעלו גם בנוגע לחגים של אחינו ואזרחינו הלא יהודים. אבל יש אפשרות ריאלית שאם המגמות החיוביות בישראל יימשכו, אנחנו נצא בהדרגה מן הסגר אחרי חג הפסח והמימונה. בראש ובראשונה אזרחי ישראל, זה תלוי בכם. זה תלוי במידת מילוי ההוראות הקשות שאנחנו מורים לכם לטובת הכלל. היציאה תעשה על פי רמות הסיכון באוכלוסייה. הפתוחים ביותר יצאו ראשונים, ומי שנמצאים בסיכון הגדול יותר יצאו אחרונים. הם יישארו ככל שניתן בבידוד. אנחנו חייבים להגן על האוכלוסיות הנמצאות בסיכון חיים ממש, והדרך לעשות זאת זה לשמור על בידוד.
תחילת היציאה תפיח רוח חיים במשק. היא תיתן תקווה לעצמאים ולסחירים כאחד, לעסקים הקטנים שנאנקים וגם לעסקים הגדולים, גם הם נאנקים. ברגע שאנחנו משנים כיוון, ברגע שאנחנו מתחילים להגביר את הפעילות במשק, הכל מתחיל להשתנות. בינתיים, כדי לעבור את הפרק הזה, העברנו בממשלה אתמול החלטה על תקציב חירום של 90 מיליארד שקל. זה סכום דמיוני. העברנו אותו כדי לעזור לכם, העצמאים, השכירים, מבקשי העבודה, המובטלים. הסכום הזה כולל גם את מענק החג, שנמצא בשלבי חקיקה מתקדמים בכנסת. אני מאוד מקווה שהכנסת תשלים את החקיקה הזאת בהקדם, כדי שהמענק יגיע עוד בכל המועד וישר לחשבון הבנק שלכם. בכל מקרה, הוא יגיע. אני מבקש מכם עוד דבר חשוב. בייחוד בימים הללו, אני מבקש מכם לרכוש מוצרי צריכה מתוצרת ישראל. מוצרי מזון, חקלאות, תרופות, בגדים, הכל תוצרת הארץ. אני מאמין שאסטרטגיית היציאה שלנו, אני מאמין שהאסטרטגיה הזאת תשקם את כלכלת ישראל, שזורים בה הרבה מאוד מרכיבים. אחד מהם הוא מספר הבדיקות לגילוי החולים. הבדיקות מספקות לנו הערכה טובה יותר על המצב של התחלואה ומיקום התחלואה באוכלוסייה בארץ. אנחנו שואפים להגיע תוך ימים ל-10,000 בדיקות. זה היה קשה מאוד להגיע לשם, הייתה ירידה, משום שחלקים פתאום חסרים, ואתה מגלה שההזמנה שהזמנת, בוא נגיד, מישהו אחר לקח. התגברנו על זה. ואנחנו נגדיל את המספר גם מעבר ל-10,000, כדי לאפשר את אותה יציאה מודרגת ופתוחה מן הסגר. מאמצי הרכש שלנו, אני רוצה שתדעו מה זה אומר 10,000. נדמה לי שזה ממקם אותנו במקום שני בעולם בבדיקות לנפש. אני חושב שאסטוניה, שיש לה בסך הכל כמיליון אזרחים, אסטוניה מקדימה אותנו, אבל אנחנו מקדימים. יש לנו פחות או יותר את אותו מספר בדיקות שיש לקוריאה עם אוכלוסייה פי 5 משלנו, ובריטניה עם אוכלוסייה של פי 7 מאיתנו. יש כאן מאמצים גדולים מאוד, כדאי לשים את הכל בפרספקטיבה. ישראל מובילה בהרבה מאוד דברים, ולא סתם היא דורגה כמדינה הפתוחה ביותר בעולם. בכל אופן, מאמצי הרכש שלנו להשיג את הציוד הרפואי הדרוש לנו, כולל את המרכיבים לבדיקות הקורונה, מתבצעים בתנאים של תחרות בינלאומית עזה, והמאמצים הללו הם בלתי נילים. היום שוחחתי עם ידידי, נשיא רוסיה, ולדימיר פוטין, וסיכמנו על שיתוף פעולה גם בנושא הזה. הוא שיבח אותי על הצעדים שאנו נקטנו כאן במאבק נגד הקורונה. בדיוק כשדיברתי איתו, סיפרתי לו שאני עושה הפסקה בפגישה שהייתה לי עם חבר הכנסת בני גנץ, והוא אמר לי, חשוב מאוד שתאחדו כוחות בשביל מדינת ישראל. אני מסכים איתו. אני משוכנע שאפשר להגיע לממשלת אחדות. הדרך עדיין לא הסתיימה, עדיין יש מכשולים, זה לא דבר פשוט, אבל אני מאמין שעם רצון טוב ומאמץ הדדי משותף, אפשר להגיע בזה. אפשר להגיע לזה, ואפשר להגיע לזה בהקדם, וצריך להגיע לזה בהקדם. האחדות נדרשת לא רק ברמה הפוליטית, היא נדרשת גם בתוך החברה הישראלית. בימים האחרונים אני ראיתי התגייסות נפלאה של נוער, של מתנדבים, פשוט התגייסות יוצאת מן הכלל. ראיתי רופאים שחלו בקורונה, וכמו חיילים שנפצעו בשדה הקרב, הם רוצים לחזור חזרה כדי לטפל בחולים. אותו הדבר רואים עם הרופאות ועם האחיות, זה פשוט דבר מדהים. כולנו מצדיעים להם. אבל אני אומר גם ביושר שראינו תופעות אחרות. ראינו הסתה איומה נגד הציבור החרדי, גם בתקשורת וגם ברשתות החברתיות. זה בלתי מקובל, זה בלתי נסבל. אני יודע שזה לא משקף את הדעה של רוב רובם של אזרחי ישראל. לפני שעה קלה שוחחתי בטלפון עם ראש העיר של בני ברק, אברהם רובינשטיין. חיזקתי אותו ואת התושבים. הוא נמצא בבידוד, אני נמצא בבידוד, אבל
אמרתי לו שבניגוד לשיר של זוהר ארגוב, אנחנו לא בבדד, כי אנחנו ביחד. גם בבידוד אנחנו לא בבדידות, אנחנו ביחד. והוא סיפר לי שהוא מקבל אין ספור שיחות חיזוק מאזרחים בכל רחבי הארץ, מראשי הערים. הוא אמר לי, יש לנו עם נפלא, אין עם כזה בעולם. אנחנו מחבקים את תושבי בני ברק, כמו שאיטליה כולה מחבקת את תושבי לומברדיה, והלב שלנו עם בני ברק, כמו שכל איטליה עם לומברדיה. אבל יש לנו עוד חיבור, חיבור נוסף. החיבור הזה של המורשת שלנו, העבר שלנו, שידע כל כך הרבה סבל, כל כך הרבה אתגרים, כל כך הרבה משברים שעברנו אותם יותר מכל עם אחר בתולדות האנושות. חג הפסח מנציח את יציאת מצרים, התגברות על משברים, התגברות על מיצרים. אני גדלתי על שירו הנפלא של זאב ז'בוטינסקי, שיר ביתר. הוא כותב שם, תגר על כל מעצור ומיצר. זה מה שאנחנו עושים היום. בכל דור ודור אנחנו מתגברים על האתגרים שלו, ודומה שבמאה השנים האחרונות לא ראינו אתגר כזה. אבל אני משוכנע, אני יודע, שאף על פי שזה אתגר עולמי, שכל האנושות חובה, אני יודע שאנחנו עוברים אותו יחד ועוברים אותו בהצלחה. אנחנו כותבים יחד פרק קשה, אבל רב הוד בתולדות עמנו ובתולדות מדינתנו. אני רוצה לברך את כולכם, אזרחי ישראל, בחג פסח כשר ושמח. אני רוצה לברך אתכם שנעבור יחד את המיצר. ונצא בבידוד לחירות. חג שמח.